מתי זה נגמר זה? יש מיד אחרי זה, עוד זה אחד, זה מרתון זה. לא נכון, אתה לא תשתלט לי על הסלון. את מפריעה ואני במתח. זה בכלל לא לגיל שלך כל החטיפות האלה בטלוויזיה. אמא, אבא! תינוק! חצקו! לא, אתה יודע מה? זה ממש לא פייר. תקשיבו. אנחנו צריכים לצאת, או שתסתדרו או שתעופו לחדרים שלכם. אבל לא נותן לי לראות טלוויזיה, הוא במרתון של זה. אז תני לו לראות עוד זה אחד, ואחרי זה הוא במלא נרדם. זה לא פייר. זה לא פייר, ככה זה בחיים, תלמדי. כבודו, רציתי... אנחנו צריכים לצאת, מיכאל. זה לא פייר. הנה, את רואה מה קורה כשלא לומדים? ככה זה בחיים.